עורך דין ונוטריון עוז כהן, מתמחה בענייני מקרקעין, שלום. ערב טוב. קודם כל, תעשה לנו סדר מבחינה משפטית. יש הגדרה בחוק לאנשים שכאלה, שבעצם המדינה שלחה אותם לגור בקרוונים כמשהו זמני, וזה הפך להיות קבוע. טוב, אז קודם כל, פולשים הם לא. פולש זה אדם שנכנס בכוח למקום, ללא רשות, ללא סמכות. כאן, במקרה הזה, האנשים האלה אפילו משלמים שכירות למדינה. הם נמצאים שם מכוח המדינה. המדינה הפנתה אותם לשם, לשבת שם. ולכן זכותה של המדינה גם לפנות אותם, לא? זה קצת שנוי במחלוקת, כיוון שלמעשה הם יצרו לעצמם איזושהי זכות של בר רשות. זכות במקרקעין, שהיא לא זכות מאחת הזכויות המוכרות של בעלות, שכירות וכו'. זה זכות בר רשות, זה כמו רישיון, רישיון להיות במקרקעין עצמן. רישיון במקרקעין לא ניתן לבטל באופן מיידי, צריך קודם כל לפצות. אם בעצם הם במעמד של בר רשות, זה בהכרח מחייב פיצוי. זה אומר שרישיון כזה יגרום או יפצה אותם בסכומים גדולים מאוד של כסף. הם צריכים להיות במצב שבו הם נמצאים כיום. כלומר, הם לא יכולים לשנות את מצבם לרעה בצורה קיצונית. הם צריכים להיות מפוצים במשהו סביר, כפי שהם גרים היום. יש להם איזשהו מעמד חוקי שנקרא בר רשות. הם יכולים להגיד, אנחנו לא מוכנים לעבור לגור בקרוון במקום אחר? להערכתי ולמיטב ידיעתי המשפטית, כמי שגם ייצג בליפטה למשל, ששם אנשים התיישבו בבתים ללא איזושהי זכות חוקית, ללא הסכם. שם הם היו פולשים. שם המדינה ראתה בהם פולשים. שוב, פולש זה אדם שנכנס בכוח למקום. כאן יש איזושהי קונספציה או איזו הנחה שהם ישבו שם מכוח אותם עולים חדשים או מכוח הסכמה של המדינה. ולכן יש עניין של רישיון, רישיון מפורש או רישיון מכללה. רישיון לא חייב להיות בכתב, רישיון יכול להיות בהתנהגות. עצם העובדה שהמדינה משכנת אדם במקום מסוים, או רואה שהוא שוכן שם באופן רציף, ואפילו גובה ממנו דמי שכירות או מיסים כאלה ואחרים, אזי הוא קונה לעצמו מעמד של בר רשות. החוק לא מבחין בין פולש, כפי שאתה אומר, בכוח, לבין זה שנשאר בכוח בנכס גם אם הוא ניתן לו? פולש הוא אדם שנכנס למקרקעין לא שלו ועושה במקרקעין דברים בניגוד לדין. כאן זה לא המצב. ואם אדם מתבצר, נשאר במקום שיכולים או רוצים להוציא אותו ממנו? אז שוב, חוק המקרקעין מדבר על פלישה טריה. פלישה טריה זה פלישה שמבוצעת עד 30 ימים. בתוך 30 ימים ניתן להפעיל כוח סביר על מנת להוציא אדם ממקרקעין. סעיף 17 לחוק המקרקעין לצורך העניין. אם רוצים לפנות אדם לאחר המועד הנ"ל, חייבים להגיש תביעה לבית משפט. ואז שם בן אדם יכול לעלות במסגרת טיעוני הגנתו את כל הטיעונים שהוא רק רוצה, כולל בר רשות, כולל רישיון, כולל הבטחה שלטונית, כולל שיניתי את מצבי לרעה, ושם בעצם יכול לנהל משפט במשך שנים, שזה במקרה הזה לא טוב ליזמים, דבר שיכול גם להזיק. כן, כמו שראינו, זה מתעכב שם הפרויקט הזה. עורך דין ונוטריון עוז כהן, תודה רבה לך. תודה רבה, ערב טוב.